את הדברים האלה הייתי אמור להכיר כבר לפני בערך... את הדברים האלה הייתי אמור להכיר כבר בערך לפני 80 שנה. אנחנו פחות או יותר באותו גיל. אנחנו שנינו מקיבוצים שכנים לרגלי הכרמל. אברהם אלה מצד דרום של הכרמל, עין כרמל. אני מצד צפון של הכרמל, מקיבוץ יגור. ואנחנו, שני הקיבוצים היו הקיבוץ המאוחד, אחדות העבודה. החברים בשני הקיבוצים קראו את למרחב ושנאו את מפאי. ובשבתות היינו מטיילים על אותו הר כרמל בין אותם כלניות, אדומות, סגולות, לבנות, בין אותם רקפות, פרגים, נוריות, עיריות. וגם שנינו היינו רצים באותה תקופה במרוץ השנתי של הקפת הכרמל, ואני בטוח, בלי שאני ראיתי אותו, אבל אני בטוח שאברהם עקף אותי הרבה פעמים, כי הוא היה בנוי כמו איילה, אני הייתי בנוי כמו פיל. אבל בחזרה לקיבוץ יגור. בקיבוץ יגור היה מלחין אדיר בשם יהודה שרתוק, ועליו כתב יורם טהרלב את השיר הבא, מתוך משק יגור טיוטה. יהודה שרתוק, יהודה שרתוק, כשהייתי שר אמר לי שתוק. הוא לא קיבל אותי לשיעורי החליל, פן אזייף חלילה את אל אבני הגליל, אל אבני הגלילה. כשהוא כעס היה צועק, יושלח הס, ובני פקועה, ובני נעבת המרדות, ומכל הנזיפות אשר נזף בי בכיתה, למדתי עברית אשר אין כמותה. ואותו יהודה שרת הלחין את כל הגדת הפסח של יגור, שהפכה להיות ההגדה של כל הקיבוצים, וגם הלחין שיר מאוד יפה של רחל בלובשטיין, הידועה כרחל המשוררת. רחל המשוררת יושבת בחדרה הקטן בתל אביב, לאחר שחברי הקיבוץ בו היא חייתה, קיבוץ דגניה, דרשו ממנה במפגיע לצאת מהקיבוץ, כי היא לקתה בשחפת מחשש שהיא תדביק את שאר חברי הקיבוץ. והיא יושבת בחדרה בתל אביב בגעגועים למה שהיה לה פעם בקיבוץ דגניה על גדות הכנרת, וכותבת את ואולי, ונאנחת. אוי כנרת שלי, היית או חלמתי חלום? אז גם היום אנחנו מסתכלים איפה שהיינו פעם ושואלים, ישראל, היית או שחלמתי חלום? אז ברשותכם אני רוצה לנגן את זה עם הילד. השיר כתוב כרט שיטתי, ואין לו קצב קבוע. אם אתם רוצים ללוות, תנסו לעקוב אחרי הילד, הילד תנסה לעקוב אחריי.
שומעים אותי מספיק טוב, לא צריך מיקרופון. אני רוצה לעבור מישראל אהובה, באמת אהובה. אני רוצה לעבור לציילון, היום סרי לנקה, כפר דייגים, שני דייגים מתחרים על ליבה של אותה אישה. קורה. מתוך האופרה הזאת, גדולי הפנינים של ביזה, יש רומנסה שאני רוצה לנגן עוד פעם עם הילד. תשאלו אותי, מה הקשר לאברמלה? מה בין מסיבת יום הולדת 80 וגדולי הפנינים בציילון או סרי לנקה? הסיבה היא לטענת אברמלה זה אחת האריות ואחת האופרות הכי אהובות עליו. אז אברמלה, זה מוקדש לך.